אוקיי, כן, אני מפעילה. אמ, כן, אוקיי, אז אני מקווה ששומעים אותי טוב. אז היום אנחנו נדבר, נדבר על שיעור מספר 10 בבינה מלאכותית. כמו שתמר אמרה, אז אנחנו גם אוספים פידבקים, וגם חלק מההשתלמות תהיה באמת בשבילנו הזדמנות ככה לשמוע בצורה יותר ישירה מכם המורים, איך הולך, מה צריך וכולי. בעצם ההשתלמות הזאת היא גם תכלול כמה שיעורים באמת עוד מהצד התיאורטי של הבינה המלאכותית, וגם שיעורים מלאכותית, בינה מלאכותית יוצרת, ואיזשהו פעילות, כמה שיעורים בנושא של יזמות לתלמידים. אנחנו נרחיב על זה בהמשך וגם תראו את זה באמת בסילבוס. חלק מהמפגשים אני אעביר, חלק יעבירו נשות צוות אחרות שלנו, שמתעסקות בפיתוח של הקורס הזה של בינה מלאכותית. אוקיי, אז היום אני אתחיל בשיתוף מסך. אוקיי, טוב. טוב, אז היום הנושא שלנו זה האם אלגוריתמים יכולים לטעות. אנחנו פה עוזבים את האלגוריתמים את השיעורים שבהם הכרנו אלגוריתמים שונים, שזה אלגוריתם השכן הקרוב ביותר, אלגוריתם ניבוי לפי נוסחה, ואלגוריתם שתכף אני אזכר בשנייה. בקיצור, אנחנו עוברים כרגע לנושא של מהימנות ואתיקה בבינה מלאכותית, ובשיעור הזה הכותרת של השיעור זה האם אלגוריתמים יכולים לטעות. שניונת. אוקיי, האם אלגוריתמים יכולים לטעות, וזאת תהיה גם הזדמנות ככה לעשות איזושהי חזרה עם התלמידים ורענון על הנושא של אלגוריתמים בפני עצמם, או לפני בינה מלאכותית. אז כרגיל, השיעור הזה הוא, כלומר, כל החומרים מוכנים גם בעברית וגם בערבית. אז זהו, ואני חוזרת, אוקיי. טוב, אז אני ככה אזכור איזושהי סקירה כללית של השיעור, אז שבעצם גם מופיעה לכם בחומרים, אבל המתכונת של היום אולי פחות, אבל בהמשך בהשתלמות המתכונת תהיה יותר אינטראקטיבית באמת, ופחות ככה להסביר את הדברים, את עיקרי הדברים וכולי, וגם בגלל שבעצם יש לנו עכשיו שעות וגמול, אז אנחנו כחלק מההשתלמות, אנחנו נרצה שאתם בעצם תעבדו במערכת, תוכלו להקדיש לזה את כל הזמן שצריך, לענות על השאלות, להגיש את הפעילויות שנמצאות במערכת, אבל גם על זה נפרט, אני מעריכה ככה בתחילת שבוע הבא, משהו כזה. אוקיי, אז בשיעור הזה בעצם אנחנו, כלומר, אז הנושא הזה שוב פעם זה מהימנות ואתיקה. דבר ראשון נתחיל במהימנות, ונבדוק האם אלגוריתמים באמת יכולים לטעות, ואחר כך נבין בשיעור הבא יותר איזה השלכות יכולות להיות לטעויות של אלגוריתמים, שהרבה מהן זה השלכות אתיות וחברתיות מאוד מאוד משמעותיות, ועל זה אנחנו בעצם נדבר בשיעור הבא.
אז במליאה אנחנו נסביר את המושג אלגוריתם, נתנסה בכתיבת אלגוריתם לפעילות יומיומית, ונבין אחר כך את ההבדל בין אלגוריתם רגיל לאלגוריתם של למידת מכונה, ובמערכת אנחנו נחקור את הקשר בין דיוק בניבוי של למידת מכונה. אוקיי, כלומר אנחנו נראה איזה נתונים יש לנו ואיך זה משפיע בעצם על הניבוי, ונסיים בהכרת המושג הטיה רונית, אלגוריתם. רונית, לא, שומעים לא, אותך. ברור. רונית, לא שומעים אותך ברור. אוקיי. מקודם אז היה יותר טוב עכשיו. עוד מישהו לא שומע אותי? כי אני תמר לא שומעת אותך, אבל אוקיי, אז בואו כן, תכתבו לי אם עוד אנשים לא שומעים אותי, בואו תכתבו. עכשיו יותר טוב. כן, עכשיו יותר טוב. אוקיי. טוב, אני מקווה שוב, בבקשה תכתבו ובאמת תגידו, ואני מקווה שיהיה בסדר. מבחינתי אני עושה את כל מה שאפשר כדי להיות, כדי שתשמעו אותי טוב. אוקיי. אז השאלה הראשונה שלי בעצם, אם אתם מכירים, מי מכיר את המושג אלגוריתם? מי נתקל במילה, מי יכול להסביר אותה? היה את זה בעבודת ההשערה שנתתם, של כאילו דרך מסוימת לפתרון של בעיה שעושים את זה בצורה מסוימת, כמו למשל קובייה הונגרית או משחק של מבוך או כל דבר כזה או אחר. אוקיי, עוד מישהו? גם מתכון אולי להכנת עוגה זה אלגוריתם. אוקיי. אוקיי, אז נכון. בגדול, עוד פעם, אז אלגוריתם בעצם, נעבור להגדרה, זאת דרך שיטתית לביצוע משימה או לפתרון בעיה, שכוללת מספר מוגדר של צעדים מדויקים. בעיקרון המילה הזאת היא באה מעולם המתמטיקה ומדעי המחשב, כדרך שיטתית לפתור בעיה ספציפית או לבצע חישוב. אבל כמו ששולי אמרה, וגם כמו שלאוניד אמר, אז אנחנו בעצם נתחיל את השיעור עם דוגמאות מהחיים, כי בעצם גם בחיים יש אלגוריתמים לביצוע של משימות. אוקיי, אז אנחנו נעבור פה על אלגוריתם למיון כביסה. אנחנו בעצם נבקש מתלמיד לקרוא את האלגוריתם, אבל אני אקרא אותו עכשיו. בעצם האלגוריתם של מיון כביסה זה הרימו בגד מתוך ערימת הכביסה המלוכלכת, בחנו את הצבע, עכשיו יש לנו בעצם שורת תנאי, אם הבגד צבעוני הניחו בערימה מספר 1, אם הבגד שחור הניחו בערימה מספר 2, אם הבגד לבן הניחו בערימה מספר 3, חזרו על הפעולה עד תום הערימה. בעצם התוצר שלנו, מה יהיה התוצר של האלגוריתם? כביסה מה ממוינת. בעצם- מעניינת הכביסה לפי הצבעים. נכון, כביסה ממוינת בשלוש ערימות, ערימה אחת צבעונית, ערימה אחת שחורה, ערימה אחת לבנה. נכון. אז באמת יש לכם אולי רעיונות לעוד פעילויות יומיומיות שאפשר להתאים להן או לכתוב להן אלגוריתם? אני עשיתי פעילות בתחילת השנה על זה עם התלמידים. אוקיי, מעולה. בזמן הקורונה עשיתי להם כאילו לבנות אלגוריתם למרוח שוקולד על לחם. בכל קבוצה יכתבו אלגוריתם, וקבוצה אחרת מנסה ללכת לפי הוראות ולעשות את המשימה. כדי שיבינו כמה זה חשוב לעשות את הדברים מדויק ומסודר, ואם אני שוכחת משהו אז זה לא עובד כמו שצריך, לפעמים שוכחים לפתוח את הקבוצה, להחזיר אותה באותו מקום. אוקיי. יפה, מעולה.
אז באמת, אם יש לכם, אוקיי, אז אנחנו נגיד אפשרות אחת זה רונית, למשל למרוח, כן, אפשר למיין פסולת, כלומר בקבוקים לבד, קרטונים לבד, סוללות לבד. אוקיי, יפה, מעולה, כן, אני ביקשתי מהתלמידים בהתחלת השנה לכתוב אלגוריתם למורה, לי, איך לשבת על הכיסא. עמדתי באמצע הכיתה וביקשתי מתלמידות שיגידו לי אלגוריתם, איך לשבת על הכיסא. אוקיי, מעולה, אז זה יפה. טוב, גם אפשר באמת איך הם מצחצחים שיניים, ובעצם לבקש מהתלמידים לחשוב על עוד דברים. יש לנו הרכבה של רהיטים, כמו שמקבלים ככה מאיקאה, הוראות הגעה למקומות, איך נכנסים לבית, איך מוצאים את המפתח, מכניסים אותו וכולי, איך פתוחים בסגנון חזה, איך מחליפים נורה, יש פה כמה דוגמאות שנמצאות. אוקיי, פה יש סרטון שאני לא אוכל להראות לכם, אבל אני כן אשים לכם את הלינק, ואני אשמח אם תוכלו לראות, אני אשים רגע את הלינק בצ'אט, ופשוט אם תהיו מושתקים אז תוכלו ככה לראות איזה 2-3 דקות, ואחרי זה נדבר על הסרטון הזה. אז אני שמה רגע את הסרטון. אוקיי, אז שמתי אותו בצ'אט. אז אני ככה נותנת עכשיו 3 דקות זה מספיק, בואו תצפו בסרטון, הוא ארוך יותר אבל לא צריך לראות את כולו, להתרשם קצת ונחזור לדבר עליו עוד 3 דקות.
אוקיי, שנייה. טוב, אז אנחנו נחזור למצגת. אוקיי, אז כלומר, כשראיתם את הסרטון, מה חשבתם? אז, אהבתם את הסרטון? כן, זה היה חשוב לדייק בהוראות. כן, אוקיי. טוב, זאת אומרת, גם אנחנו רואים בעצם שגם צריך בעצם שהסדר הוראות יהיה מפורט ומלא, הדברים יהיו לפי הסדר, אי אפשר להניח שהצד השני יודע משהו בכלל, צריך להיות מאוד מדויקים. ובעצם זה מביא אותנו בעצם סליחה, יש אנשים מחכים, אפשר להכניס אותם? לא, אנחנו עכשיו כבר חצי שעה פנימה ולא נוכל להכניס להם יותר, אז זה המצב. אוקיי, בגדול אז עכשיו אנחנו בעצם מה הקשר בין תוכנית מחשב לאלגוריתם? תוכנית מחשב זה אלגוריתם שכתוב בשפה שהמחשב מבין, וכשאנחנו כותבים בעצם למחשב אנחנו מתייחסים אליו כאל משהו שלא יודע כלום, זאת אומרת לא יודע כלום ממה שבני אדם יודעים, ואנחנו בעצם צריכים להיות מפורטים, אין קיצורי דרך, זה הדרך שאנחנו צריכים לכתוב בעצם תוכניות מחשב ואלגוריתמים. בכיתה אנחנו בעצם נבקש מהתלמידים לקרוא לנו את ההוראות האלה, ואנחנו בעצם נלך ונבצע אותם על הלוח. מה שאני מבקשת עכשיו, שכל אחד ואחת ייקחו דף נייר ויבצעו את מה שכתוב פה, ונראה אם האלגוריתם הזה היה מספיק ברור. אז בהצלחה. ההוראות, תראי לנו רונית. רוצים את ההוראות. סליחה, כן. תחזיר את ההוראות המשימה. כן, כן, צודקת. טוב, כן. אז רק ניתן לזה 2-3 דקות.
עד 0.8 זה יוצא ממסגרת הדף. זה דף A4. נכון, וגם אצלי זה אותו דבר. גם אצלי. בני ימינה, עוד פעם, זה יוצא לי. הבנתי. רגע. יש אנשים בקבוצה שמבקשים להצטרף, בבקשה. בגדול אנחנו היום לא זהו. אני אכתוב, רונית, אני אכתוב עכשיו בקבוצה, עם כל הכבוד, המפגש התחיל בשעה 8, אז אי אפשר להכניס בשעה כזאת, זה באמת חלק משמעותי שעבר. אוקיי, אני ממש, לגבי ההוראות, אז אני מצטערת קודם כל שהנה, זו דוגמה לאלגוריתם שלא עבד, תכל'ס זה משהו שמיועד להצגה לגבי הלוח בכיתה, ולכן המידות פה מאוד גדולות. בואו ניתן עוד 2 דקות ותעשו במקום 20 סנטימטר, 4 סנטימטרים. טוב, אני ממש מתנצלת. אוקיי, ותעשו לדעתי 5 סנטימטרים, ורבע של 14 סנטימטר. אני אחשב כמה זה. שנייה. עוד פעם, במקום 20 לעשות 14, רונית? במקום 20 לעשות 5, ובמקום 14 לעשות 3.5. טוב, תודה וסליחה. שוב, גם, זאת אומרת, בדרך כלל זה פחות אינטראקטיבי, וזה גם, אני מניחה שאנחנו נקיים את זה בשעות יותר מוקדמות גם, אז היום נעשה הכי טוב שאפשר. בתוכו משולש? נראה בסוף. טוב, קו זה ציור לא ברור, אין לו משמעות, אני לא יודעת. 5. טוב, יכול להיות שזה QA באופן כללי לציור הזה. לדעתי, רונית, לדעתי ניסית שזה יהיה בית, אבל זה בית עם גג, אבל לא יודעת אם הצליח כל כך. 5, עוד 5, עוד 5, 1, 2, 3, 4, עוד 5, מעלה 5 סנטימטר. תכל'ס לא צריך את 17-18, אבל יוצא פה משהו ברור. רונית, התכוונת לבית? כן. אבל זה לא מדויק, זה לא בית. נכון, כי לא שינית גם בנקודה, כי כשעולים 5 בהוראה סנטימטר 11 לא למעלה, שיניתי כלום. ב-11 צריך לעלות לתחילה, 20 סנטימטר לגג. את עולה לרבע הגובה. חייבים לייחס את זה. את הורדת מ-20 ל-5, מ-14 את נמצאת בתחתית, עולה 5, מגיעה לרבע מהגובה, את צריכה להגיע עד ה-20 למעלה, ואז לצייר את הגג. יש איזה טעות. הבנתי. אני לא יודע מה איתך לייצר ריבוע ובתוכו עוד ריבוע. טוב, אז קודם כל אני ממש מתנצלת, חלק מהדברים, אז באמת עשינו עכשיו QA, כן, כאילו צריך בעצם ב-11 הנח את הטוש והתקדם 20 סנטימטר לכיוון מעלה. אוקיי, זאת הטעות פה. כן, נכון. אז הנה, עשינו QA לאלגוריתם, זה גם משהו, אבל אני אתקן את זה, ובכיתה זה יהיה בסדר. אז טוב, אם אתם רוצים להראות מה יצא לכם, זה יכול להיות מעניין, אבל... אוקיי, אז אנחנו נמשיך לשקופית הבאה. אוקיי, בעיקרון אז את הפעילות הזאת שאני אתקן אותה, אנחנו נעשה, זה משהו שבעצם אתם תעשו בכיתה, כלומר התלמידים יקראו את ההוראות, או שתזמינו תלמיד שיבצע את ההוראות, וזה משהו שהוא תצוגה בפני הכיתה. רונית, ואחר כך, כן. נראה לי היה צריך לדייק גם כן בהוראות, איך להחזיק את הנייר באופן רוחבי או אורכי, זה גם כן חשוב. זה מופיע פה, כלומר יש לנו פה את הנייר, אפשר להגיד שהולכים לחצי הזה,
אבל שוב, זה רוחבי באמת או... משהו שנמצא על גבי, כלומר מציירים תכלס את הבית פה, ברבע הזה, ברבע התחתון. שוב פעם, נדייק את הדבר הזה. אם מחזיקים את הנייר באופן לאורך, זה לא, כלומר אי אפשר להמשיך את ההוראות, אבל אם מחזיקים אותו לרוחב, אז כן מגיעים עד 18. בסדר, אז אני שוב ממש מתנצלת, ואנחנו נעשה QA לאלגוריתם הזה, אוקיי? אז כאילו, גם אנחנו נדייק, בעיקרון זאת פעילות ששוב תהיה על גבי הלוח, אז יכול להיות, כלומר יש פה כן את נקודת המוצא, יכול להיות שאולי לא צריך אותה, ובעצם תהיה איזושהי נקודה על הלוח וממנה יזוזו. אז זהו, אז עשינו פה איזשהו QA ובאמת זה ישתפר ויתוקן. בגדול שוב, אז זו פעילות שהיא פעילות במליאה הפרונטלית, או שתלמיד מצייר או שאתם מציירים, ובעצם אחר כך מחלקים יש משימה בזוגות, כשבה תלמיד, כלומר בדף אחד, בלי שהשותף שלכם יראה, ציירו ציור פשוט שכל אחד יכול לצייר בקלות, בדף שני כתבו את האלגוריתם של הציור שציירתם, ותנו לשותף שלכם את האלגוריתם. המטרה, השותף שלכם בצוות יצייר את הציור שלכם בצורה מדויקת רק על פי ההערות שנתתם. לא הצליח, תקנו את האלגוריתם היכן שנדרש. יש אפשרות בעצם שבזוגות כל תלמיד מכין את האלגוריתם ומעביר לבן זוג שלו, והם בעצם עובדים במקביל. אני חושבת שזה הכי יעיל מבחינת זמן, ואפשר לתת לזה איזשהו משך זמן, ואחר כך גם לשמוע איך זה הלך, איך זה הצליח וכולי. זה בעצם איזושהי פעילות חווייתית בכיתה, ותכלס בשיעורים של הבינה המלאכותית יש לנו זמן לפעילות הזאת לעומת המיקרוביט, אז זמן לפעילות ככה שהיא קורית במליאה ושהיא יותר חווייתית. אוקיי, נמשיך. אוקיי, פה אנחנו בעצם רואים את הרעיון בעצם של האלגוריתם. יש לנו איזשהו קלט, יש לנו אלגוריתם שפועל על הקלט הזה, ויש לנו פלט, ופלט שהוא התוצאה של העיבוד שהאלגוריתם עשה בקלט. ובעצם אני רוצה לשאול אתכם, פה אנחנו רואים אלגוריתמים מהחיים, אז מה הקלט באלגוריתם הראשון שלנו? כביסה מסודרת. כביסה. אוקיי, והפלט שלנו? כביסה ממוינת. נכון. באלגוריתם השני שלנו, מה הקלט שלנו? מתכון עוגה ועוגה. מתכון. האלגוריתם בשני הכנת עוגה. אוסף מוצרים. הקלט הוא חומרים, האלגוריתם זה אופן הכנת עוגה. תוצר עוגה. כן, יפה. אוקיי, אז זה באמת באלגוריתמים מהחיים, אבל אנחנו תכף עוברים לאלגוריתמים בתוכניות מחשב, כלומר תוכניות מחשב כאלגוריתמים, ואנחנו פה רואים דוגמה, ואני בעצם, בואו תסתכלו עליה רגע, ותגידו לי בעצם מה הקלט פה. או בואו נתחיל בזה בעצם מה התוכנית פה עושה. תעודת הרישיון, נכון? או, לא. פתיחת חשבון בנק. לא קראתי עד הסוף. לא, לפתוח חשבון בנק. אוקיי, יש לנו פה בעצם אפשר להגיד סוג של התניה. נכון. יש לנו פה בעצם אפשר להגיד מערכת שבודקת אם בן אדם יכול לפתוח חשבון בנק או לא. מה הקלט שלנו? תאריך לידה. תאריך לידה של מישהו. נכון. במקרה הספציפי יש לנו קלט מאוד מאוד ספציפי, מה התאריך לידה הספציפי של המשתמש? 15 למרץ 2010. נכון, 15 למרץ 2010. מה האלגוריתם שלנו?
לחשב, אם הוא בין 16 ומעלה, אז לאשר לו לפתוח חשבון בנק. אחרת אי אפשר, לא לאשר לו. יפה מאוד, אוקיי. זה במקרה של אותו משתמש ספציפי שנולד ב-15 למרץ 2010, מה הפלט שלנו? שהוא לא יכול כי היא פחות מ-16. נכון, יפה, אז כן. בעצם אנחנו רואים פה, אז קודם כל איזשהו רעיון של תוכנית, מה הרעיון שלה, היא חלק מתוך איזושהי מערכת לפתיחת חשבון בנק, ובעצם האלגוריתם הספציפי שלנו כאן, זה בדיקה של הגיל באמצעות תנאי. ויש לנו פה גם את הקלט הספציפי שלנו, יש לנו פה גם את הפלט הספציפי, אנחנו פה בנקודה מאוד מאוד ספציפית. אז זאת תוכנית מחשב רגילה. אנחנו בעצם מראים פה כן. את יכולה לקבל אותי בשם אסיל? אני נכנסת למחשב נייד. אני אכניס. באיזה שם? אני רואה. אסיל. כן, תודה. ואת פשוט נכנסת בשני משתמשים? כן, אני יוצאת מהמשתמש הזה. אני רואה אותך, אני אטפל. סבבה. טוב, אז בעצם אנחנו עכשיו מדברים על אלגוריתמים רגילים, על תוכניות מחשב רגילות, לעומת תוכניות מחשב ואלגוריתמים של בינה מלאכותית. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה במערך שלנו. מה שאנחנו יכולים להגיד על התוכנית הזאת, שזו תוכנית שנכתבה פעם אחת על ידי מתכנת. והמתכנת כתב אותה, כתב את כל ה-if ואת התנאים, את ה-if ואת ה-else וכולי, והתוכנית הזאת תשתנה רק אם המתכנת יערוך ויעדכן אותה. ואנחנו עכשיו תכף נעבור לאלגוריתמים של בינה מלאכותית, האלגוריתמים האלה שלמדנו בשיעורים הקודמים, ונבין מה ההבדל בין האלגוריתם הזה, בין תוכנית מחשב רגילה לתוכנית מחשב של בינה מלאכותית. אוקיי, אז אנחנו מסתכלים פה בעצם על השיעור שהיה לנו, על השיעור של ניבוי לפי נוסחה, ואנחנו רואים בעצם שיש לנו פה שני שלבים. אז אני שואלת אתכם מה היה הקלט שלנו בשלב הראשון. עכשיו לא בטוח שכל המורים כבר היו בשיעור הזה. מתיקות. אם זה רמת המתיקות של הפרי או הירק ואת הקלות של אכילתו. זה משימה 8. אוקיי, נכון. בגדול בשיעור הזה אנחנו בעצם חילקנו לתלמידים טבלה של פירות וירקות מתויגים, כלומר אנחנו יודעים מה זה פרי, מה זה ירק, ולכל פרי וירק היה לנו את הערך של המתיקות ואת הערך של קלות האכילה. אוקיי, אנחנו בעצם לקחנו את כל הנתונים האלה, זה היה הקלט שלנו באותו שיעור, והשתמשנו באלגוריתם שאנחנו רואים אותו פה, זה אלגוריתם ניבוי לפי נוסחה. מי זוכר, כלומר זה גם כתבו לנו פה, אבל אתם יכולים להזכיר מה באמת היה התוצר שלנו בשלב הזה, מה היה הפלט? הפלט להחליט אם זה פרי או ירק. אוקיי, תודה טלי. עוד מישהו יכול גם להסביר ולספר? קיבלנו נוסחה של קו ישר שמפריד בין ירקות ובין הייתה גם מטלה לפי... רגע שנייה, אימן כן, אוקיי. נראה לי שזו הייתה גם מטלה שלנו בהשתלמות. קיבלנו קו ישר שמפריד בין ירק לבין פרי לפי מתיקות וקושי אכילה. נכון מאוד, יפה מאוד, ואיקרם, אם ככה, נכון, ככה קוראים לך? כן, אני זוכרת את זה מההשתלמות שעשינו בשלומי, אז הייתה כאילו משימה כזו, כאילו מפרידים, ויש הייתה תקלה, כאילו טעות, נראה לי בעגבניה, אם זה פירות או ירקות, ככה הייתה כאילו התלבטות לפי הנתונים. אוקיי, נכון. אז בגדול, זאת אומרת, הטעות הייתה לדעתי, כלומר לא, היא הייתה בבטטה, היא הייתה בסלק, שבאמת אז לפי קלות אכילה ומתיקות, ובעיקר לפי מתיקות, המודל הזה, הקו הזה, לא הצליח לנבא שזה באמת ירק. אוקיי, אז באמת אני חוזרת פה, כלומר בשלב הראשון השתמשנו באלגוריתם שהוא ניבוי לפי נוסחה,
עם קלט של נתונים, והפלט שלנו בעצם היה נוסחת קו ישר ספציפית שמפרידה, אותה ההפרדה המיטבית בין פירות וירקות לפי המתיקות והקלות אכילה. בעצם הנוסחת קו ישר קבעה מה היחס בין מתיקות לקלות אכילה שמאפיין ירקות, ובעצם יכולנו עם זה אחר כך לנבא האם משהו פרי או ירק. אז זה בעצם השלב הראשון. יש לי שאלה. עכשיו שאלה, למה הפלט או הנוסחה, לפי דעתי הנוסחה או הקו הישר צריך להיות באלגוריתם עצמו, ואז הפלט הוא רק מילה אחת, זה פרי או ירק, כי זאת התוצאה שאנחנו... אוקיי, אז תכף אני אסביר. שולי... אוקיי, רגע, ושולי, מה השאלה שלך? תודה. לשאלה? תודה. מי בעצם מי תיקן כל פעם את הנוסחה של הישר? זאת אומרת, הרי... יפה. בשיעור אנחנו קיבלנו אותה כל פעם מתוקנת, אבל מי בעצם מתקן אותה? לפי הנתונים המתויגים שאנחנו מוסיפים עוד ועוד זאת אומרת, זה בעצם אימון? המכונה עצמה, לפי הנתונים שהיא מקבלת. אוקיי, עכשיו האימון שלה הוא בעצם יצירת האלגוריתם המדויק? נכון, בדיוק, כן. כלומר, יש לנו נתונים, ואנחנו גם בסוף השיעור, באותו שיעור, בסוף שלו, כן ראינו איך בעצם כשהיו מעט פירות היה קו מסוים, כשנוספו עוד פירות וירקות, פתאום הקו הזה כבר לא היה רלוונטי וקיבלנו נוסחה חדשה, וככה הנוסחה בעצם השתפרה ככל שנוספו לנו נתונים מתויגים. זה בעצם שלב האימון, שהתוצר שלו האלגוריתם זה אלגוריתם של בינה מלאכותית, הפלט זה אלגוריתם הניבוי, אוקיי? שבעצם ברגע שהוא מוכן, זה מה שאנחנו בעצם רואים פה, כשהתוכנית נכתבה על ידי אלגוריתם, אותו מודל אלגוריתם, התוכנית שונתה בשלב האימון באופן אוטומטי, עד שהגיעה לתוצאות ניבוי רצויות. ואז בעצם מגיע שלב חדש לגמרי, שבו אנחנו לוקחים את אותו מודל שיצר לנו המכונה, ואת אלגוריתם הניבוי, ואנחנו משתמשים בו מעכשיו לנבא לפירות וירקות שהם כבר לא מתויגים יותר. אוקיי? במקרה הזה אנחנו דווקא רואים פה כן משהו מתויג, אז אני גם אתקן את זה. אנחנו בעצם מקבלים נתוני מתיקות, קלות אכילה של צמח, ובעזרת אותו אלגוריתם שיצרנו, הוא הופך להיות כרגע האלגוריתם שלנו, שמסווג, זה הפלט, האם זה פרי או ירק. אז את מדברת על שני אלגוריתמים, פשוט. לא נכון. אחד. כן, בכל שבב. בבינה מלאכותית, בעצם יש לנו את האלגוריתם הזה שלמדנו אותו, האלגוריתם שבעזרתו אנחנו מייצרים את האלגוריתם של הניבוי. ואחר כך אנחנו נפרדים לשלום מאותו אלגוריתם של למידת מכונה, והולכים עם אותו אלגוריתם שנוצר, והוא הופך להיות אלגוריתם הניבוי שלנו. אני עוברת רגע גם לשקף הבא. סליחה רונית, את יכולה עוד רגע להחזיר את השקף הקודם בבקשה? כן. קים, תוכלי להסביר לי את המשפט שכתוב פה בבועת זה, מה הכוונה? תוכנית נכתבה על ידי אלגוריתם. אני לא מבינה את המשפט הזה. בעצם אנחנו אומרים, פה יש לנו, אנחנו רואים את השלב הראשון שבו היה לנו נתונים, אלגוריתם ופלט, שזה המודל, מודל או אלגוריתם. אוקיי? בעצם אנחנו רואים שבשלב הבא, זה בעצם הפלט הזה של אותו שלב של בינה מלאכותית, של למידת מכונה, הפלט הפך להיות אלגוריתם של ניבוי. אוקיי? והוא כבר... אוקיי? מי שיצר זאת אומרת ששלב 2 הוא בעצם דומה למה שראינו בשקף הקודם, שיש תוכנית מחשב שנכתבה, זאת אומרת שיש משהו שנכתב על ידי מתכנת. נכון. זה בעצם כרגע הדבר שאנחנו נשלב אותו באפליקציות, זה התוצר שלנו. מי שיצר אותו, זאת המכונה באמצעות האלגוריתם הספציפי ניבוי לפי נוסחה. תודה. אוקיי? זה ממש באמת משהו מאוד משמעותי פה באמת. אני עוברת לדוגמה גם מהשיעור שלנו של עץ החלטות. מי שהיה בשיעור הזה ויכול ככה
להזכיר מה היה הקלט. המון נתונים של אנשים שהחזירו או לא החזירו הלוואה שהם לקחו, מצב משפחתי, אקדמי, כל מיני. זאת אומרת, היו הרבה מאוד נתונים לגבי מאות אנשים, וגם נתון חשוב, האם הם החזירו או לא החזירו את ההלוואה. נכון, התיוג שלהם, האם הם הצליחו להחזיר או לא, דירוג האשראי. לא, כלומר היה לנו גם פה, שוב זה היה בשיעור, דירוג האשראי למשל היה חלק מהנתונים, אבל התיוג, האם הם הצליחו להחזיר או לא הצליחו להחזיר את ההלוואה. בעצם, ומה שעשה האלגוריתם את ההחלטה, הוא שיקלל את כל הנתונים האישיים האלה, ובדק מה יכול לנבא את התיוג, הצליח להחזיר את ההלוואה או לא הצליח להחזיר את ההלוואה. אז מה שקורה זה שבעצם האלגוריתם את ההחלטה ייתר לנו את החלטה, שבאמצעות שאלות ספציפיות על פרטים אישיים של לווה, ינבא אם הוא יצליח להחזיר את ההלוואה או לא. שוב, אותו מודל הופך להיות, אותו פלט של השלב הראשון, הופך להיות האלגוריתם שלנו באפליקציה, שעוזרת לבנק להחליט האם לתת הלוואה. בשלב הזה, בשלב 2, הקלט שלנו כבר הוא לא אותו דאטאבייס, אלא נתונים אישיים של אדם שמבקש הלוואה. והתוצר של האלגוריתם שיצא לנו המכונה, זה הסיווג, האם ההלוואה מאושרת או לא. עכשיו אנחנו קצת מתחילים להגיע אני רוצה קצת להזדרז, כי שוב אני מעריכה שאנחנו נעשה את זה בשעות יותר נוחות בהמשך, אז אני עוברת עכשיו לשקף סיכום, ובעצם אנחנו רואים שיש לנו שבשונה מתוכנית מחשב רגילה שכתב את הקוד מתכנת בבינה מלאכותית, אנחנו בעצם, מי שכותב לנו את הקוד שבו משתמשים באפליקציה, איתו מיישמים, איתו מנבאים, אנחנו רואים שזה שני שלבים שונים. את הקוד הזה בעצם יוצר את המכונה באמצעות אלגוריתם, אחד מהאלגוריתמים שלמדנו ועוד הרבה אלגוריתמים שלא למדנו, וזה שלב האימון שנעשה במקרה של למידת מכונה מונחית עם נתונים מתויגים, ואותו פלט אלגוריתם ניבוי הופך להיות האלגוריתם בשלב של הניבוי, בשלב של היישום. כשיש לנו נתונים, והפלט שלנו הוא סיווג. ואנחנו עוברים, זה הנושא של אלגוריתמים בשיעור, ואנחנו עכשיו בעצם עוברים ממש תכלס למה שאנחנו רוצים ללמוד בשיעור הזה, ואני אעשה את זה יחסית בזריזות, ובעצם זה גם משהו שקורה במערכת, ואני ארצה שגם כחלק מההשתלמות זאת תהיה איזושהי פעילות אסינכרונית, שאתם תעשו את הפעילות הזאת במערכת, אז אני יותר אזכור אותה ככה בזריזות. בגדול השאלה שלנו זה מה יכול לגרום לאלגוריתם ניבוי להיות שגוי, ומה ההשלכות של אלגוריתם ניבוי שגוי. בשיעור הזה אנחנו באמת גם נראה לתלמידים, אנחנו נעבוד שוב פעם ב-Teachable Machine, ואנחנו בעצם נאמן את המכונה להבדיל בין חתולים לכלבים, ואנחנו נבדוק מה בעצם יכול לגרום לאלגוריתם להיות שגוי, ומה ההשלכות, איך זה יכול להשפיע. אנחנו גם נסביר לתלמידים שבשיעור הזה בעצם התלמידים יצטרכו, אנחנו לא נעבוד הפעם עם המצלמה, וגם לא נעבוד עם המיקרופון כמובן, אלא אנחנו בעצם כן נעבוד עם המצלמה, בשלב של הבדיקה של המערכת, אבל השלב של האימון אנחנו נעבוד עם קבצים של תמונות שהתלמידים יורידו מהאינטרנט. אבל עדיף בלי משלימה, סליחה על ההפרעה, כי המחשבים בבית הספר זה בלי משלימה, המשימה 4 הייתה בעייתית. אני מסכימה איתה כי זה לא נגיש גם בבתי הספר שלנו, ואין מספיק מצלמות, אז זה גם יעכב אותנו מבחינה לימודית, כי יש לנו הרבה כיתות, יש לנו 4 כיתות, 30 תלמיד בכל כיתה, וסך הכל 10 מצלמות, אז אני לא יכולה... אני נאלצתי לבקש ניידים מהתלמידים לעשות את זה, זה לא קל, מחשבים לכם שבבית הספר אין מצלמות. בית הספר בלי מצלמות בכלל גם. כן. טוב, אז גם זה משהו שככה אני ארצה לבדוק את זה ככה בצורה מסודרת, זאת אומרת, גם אני שומעת שכן נגיד אפילו לבקש מהתלמידים
זה שווה את זה, כלומר אפשר פה לצאת רגע מהקופסה, אם אין ברירה, יש אפשרות גם לא לעשות את זה עם מצלמה, אבל בגדול אני תכף אסביר, זה יעבוד פחות טוב בצורה משמעותית. בכל אופן, השלב הראשון, וגם יש מצב שכן עם 10 מצלמות, זה פעילות יחסית קצרה, שהן 10 תחנות כשהתלמידים אולי עוברים ככה בזריזות, אולי זה כן אפשרי. בכל אופן, מה שקורה פה, בשיעור הזה יש לנו בעצם גם הורדה של קבצים של תמונות מהאינטרנט וגם חילוץ קבצים מתיקיית C, זה משהו שאם התלמידים לא מכירים זאת הזדמנות טובה להתנסות בזה. זה משהו שמיועד לכם בעיקרון, כן, כלומר אם עובדים עם המצלמה צריך להדפיס לתלמידים סט של תמונות, שסך הכל 7 תמונות כמו שאתם רואים, ולגזור, אבל זה צריך שככה לכל צוות או לכל 2 צוותים יהיה סט כזה של תמונות, אפשר להדפיס את זה גם בשחור לבן, וצריך להדפיס לכל קבוצה, גם תופת, יש אותו גם, אני אראה אותו פה, שנייה, כלומר זה באמת הקובץ, ויש לנו גם טבלת ממצאים, שהתלמידים בעצם גם ממלאים במערכת, אבל גם ממלאים בטבלה כזאת, צריך 2 עותקים של הטבלה, בעצם אנחנו נאמן, אני עוד רגע אראה את השנייה, אני חוזרת למצגת, אוקיי, עכשיו בעיקרון יש פה פעילות במערכת שאותה אני ארצה שתעשו כחלק מההשתלמות ואנחנו לא נעבור עליה עכשיו. אז בעיקרון, אבל מה שקורה זה שהתלמידים באמת מורידים... את זה כבר עשינו נראה לי, את זה כבר עשינו של ה-Teachable Machine. לא, בעיקרון כאילו בשיעור הזה אנחנו שוב עובדים עם Teachable Machine, אבל עושים איזשהו ניסוי, יוצרים בעצם איזשהו דאטאבייס, דאטאבייס אחד, אני אציג לכם אותו, שנייה, אני אמצא אותו בקלות, אז הנה כאן. אוקיי, בעיקרון התלמידים בעצם מורידים מהדרייב, מלינק שאנחנו שולחים להם, את כל התמונות האלה של החתולים, ואת כל התמונות האלה של הכלבים. יש לנו הרבה יותר תמונות של חתולים מכלבים כמו שראיתם. בעצם הם מאמנים את המכונה עם 2 הסטים האלה של התמונות, ואחרי זה הם בעצם מציגים למצלמה את התמונות המודפסות. ובעצם אני כבר, אתם תעשו את הפעילות הזאת, אבל אני כבר מספרת לכם שכאשר בעצם אנחנו נאמן את המכונה עם הרבה יותר חתולים ופחות כלבים, המכונה תזהה בצורה ודאית חתולים ובצורה הרבה פחות ודאית כלבים. אנחנו נראה שבעצם יש לנו פה שאלות, כיצד המודל סיווג את התמונה, האם ככלב או חתול, מה הייתה דרגת הביטחון של המודל באחוזים, האם כשהוא דירג את החיה, האם המכוון היה יציב או שהוא כל הזמן כזה זז בין 100% ל-20%, והאם הוא סיווג את התמונה נכון או לא נכון. ואחר כך התלמידים יורידו עוד סט של אימון, שבו בעצם הם משלימים עם עוד 2 חתולים ועם עוד הרבה יותר כלבים, ויוצרים איזשהו דאטאבייס מאוזן של כלבים וחתולים, ושוב מציגים את אותן חיות, את אותו סט של טסט, מציגים אותו שוב למצלמה, ובעצם רואים שעכשיו ברוב המקרים גם כרגע, כלומר עכשיו המצלמה תזהה נכון כלבים ותזהה נכון חתולים, למעט חיה אחת שאני אשאיר לכם לגלות את זה בהתנסות. אני חוזרת למערכת,
צריך להדפיס את הדפים של החתולים והכלבים, או כן, שוב, בגדול, לכל ילד יהיה כאילו דף של התמונות? לא לכל ילד, לכל צוות. כל צוות. כן, בעצם, שוב פעם, כלומר, השאיפה, המערכת הרבה יותר, אם אנחנו נציג לה את התמונות האלה לא באמצעות המצלמה, אנחנו לא נראה את ההבדל בניבוי בצורה מספיק חדה בין שני הסטים, ולכן תכלס מאוד מאוד חשוב שהם כן יעבדו, כלומר שהם יעלו באמת ישתמשו בדאטאבייס כדי לאמן את המכונה, אבל כן יבדקו את המכונה עם המצלמה. זה פשוט הבדל מאוד מאוד משמעותי מבחינת ההבדל בין הניסוי הראשון לניסוי השני. זה 60 שקופיות בכמה שיעורים? יש לך פה 60. איפה ראית את זה? שקופיות ב-30 מתוך 60. כרגע פה במערכת, בעיקרון, כלומר יש פה עבור כל חיה כזאת, זאת אומרת גם ממלאים את זה בטופס וגם ממלאים את זה במערכת, ויש לנו בעצם איזשהו סיכום שבו אנחנו בעצם שואלים את התלמידים מה יקרה עם סט כזה, סט שהוא מאוזן, מה יקרה כשאנחנו בעצם נראה רק חתולים ונשאל מה לגבי הכלב, מה קורה כשיש לנו סט אחד גדול וסט אחד קטן. זה בעצם איזשהו סיכום וממצאים. זו פעילות, אמנם יש פה הרבה שאלות, אבל זו פעילות מאוד קצרה, ורובה, רוב השאלות הן סביב באמת לתעד את הממצאים של הבדיקה במערכת, האם זה חתול או כלב, האם המכונה זיהתה נכון או לא נכון. ובגדול במליאה אנחנו בעצם נסכם את זה, ונדבר על הטיה אלגוריתמית. אז אני רוצה רגע לסכם פה את השיעור בעצם. בגדול, כמו שבעצם אנחנו נראה בניסוי במערכת, ב-Teachable Machine, כשאנחנו בעצם, כשהסט שלנו הוא סט שהוא לא זהה מבחינת ההיקף של הנתונים עבור הקטגוריות שלנו, הניבוי המדויק הוא יהיה עבור הסט הגדול יותר, ובמקרה הזה בעצם הניבוי המדויק יהיה מדויק יותר עבור חתול. במקרה הזה יש לנו סט אחד שהוא מגוון, וסט שני שהוא מאוד, שהוא דומה, זאת אומרת במקרה הזה ממש זהה, אבל גם הנושא של הגיוון של הדאטאבייס שלנו, ככל שאנחנו, אם אנחנו רוצים ללמד את המכונה מה זה כלב, ואנחנו נראה לה רק כלבים בהירים, קטנים, ומסוג פחות או יותר אותו דבר, כשהיא תראה אחר כך כלב כהה, כלב גדול לעומת כלבים קטנים, היא לא תדע לנבא שזה כלב. זאת אומרת, ככל שאנחנו ניתן דאטאבייס יותר מגוון, ככה אנחנו בעצם המכונה תלמד לנבא בצורה יותר מדויקת. אז זה עוד איזשהו עיקרון שחשוב באימון. ובמקרה הזה באמת אנחנו רואים שתי קבוצות שהן זהות מבחינת הגודל שלהן, מגוונות מבחינת הפריטים שנמצאים בהן. במקרה הזה כשיש לנו חתול או כלב אנחנו שואלים מה המכונה תנבא. המכונה במקרה הזה ממש יש סיכוי או שהיא תגיד לא יודעת או שהיא תגיד שזה חתול, כי בעצם אין לה שום אינדיקציה מה זה כלב בכלל, היא לא יודעת מה זה, ובעצם המושג היחיד שאנחנו נתנו לה זה חתול. ומפה אנחנו בעצם מגיעים למושג הטיה אלגוריתמית. הטיה אלגוריתמית זה כאשר אלגוריתמים, במיוחד במערכות בינה מלאכותית, אינם בעלי תוצאות לא הוגנות באופן שיטתי. בדוגמה שלנו, אלגוריתם לסיווג חתולים כלבים הוא בעל הטיה אלגוריתמית.
האלגוריתם מוטה לטובת חתולים מפני שהוא עובד היטב עבור חתולים, הוא מזהה היטב חתולים, הוא מנבא היטב עבור חתולים, ולעומת זאת האלגוריתם הזה מוטה נגד כלבים מפני שהוא אינו עובד טוב באותה מידה עבורם. עכשיו אנחנו אומרים וואלה מה זה משנה במקרה הזה, חתול כלב אז הוא לא זיהה חתולים, זה לא איזה טרגדיה, אבל אם אנחנו למשל נעשה מערכת הזנה שמבוססת בינה מלאכותית, שבעצם כלב מתקרב והמערכת אמורה לזהות אותו ולתת לו אוכל, מה יקרה פה? כאילו מה דעתכם? אם האלגוריתם שלנו יהיה מוטה? זה עלול לקבל אוכל של תיתן לו חתול. אוכל. אוקיי, לא, נכון. הכלב יישאר רעב, לא יקבל אוכל. כן, יש את האפשרויות, או שהכלב יקבל תזונה של חתול, או שהכלב לא יקבל בכלל תזונה. וזה לא משהו שאנחנו רוצים. כמובן שהטיה ומהימנות אלגוריתמית היא משמעותית, כשאנחנו כמובן רוצים לזהות עניינים רפואיים, קודם כל מבחינה אובייקטיבית, כלומר אם למשל אנחנו עושים איזושהי מכונה, איזשהו מודל שמזהה גידולים, ואנחנו לא נותנים לו מגוון מספיק רחב של אותה תופעה כשהיא פתולוגית, אז אנחנו בעצם ניצור מצב שיהיה זיהוי בעייתי. אבל מעבר לזה, כלומר יש לנו גם הטיה אלגוריתמית שהיא הטיה אלגוריתמית תלוית תרבות. במקרה נגיד, בנושאים רפואיים למשל, יש טענה מוצדקת שהרבה מחקרים למשל נעשים על גברים, על פיזיולוגיה גברית, ויש איזושהי, לפעמים כאילו המערכות באופן כללי, זאת אומרת הרפואה יודעת לזהות מחלות יותר כפי שהן מופיעות אצל גברים ופחות אצל נשים. אבל מעבר לזה, וזה משהו שנראה גם בשיעור הבא, יש גם כמובן החלטות, כמו באמת למי לתת הלוואה, מי מועד יותר לפשיעה, מי יתקבל לאוניברסיטה יוקרתית וכולי, או מי למשל אנחנו נקבל אותו לעבודה, שיכולים, כלומר איזה שהם מודלים של בינה מלאכותית, שיכולים לעשות עם דאטאבייסים שהם לא, מכל מיני סיבות, לאו דווקא זדוניות, הן לא מאוזנות ולא מגוונות מספיק. אבל זה משהו שנדבר עליו בשיעור, ופה בשיעור הזה אנחנו נסתפק בטרגדיה של הכלב שלא יקבל ארוחה. זה הסיכום של איך אנחנו נמנעים מהטיה אלגוריתמית, ובעיקרון אנחנו תכף נתראה בשיעור הבא. אני שמה עכשיו, אני אשים בצ'אט שניונת לטופס הנוכחות, וגם אם יש שאלות אני אשמח לענות ב10 דקות הקרובות. אז אני גם שמה פה כרגע את הטופס נוכחות, שימו לב, ובאמת אם יש שאלות אז אני אשמח לענות. לא, תודה רבה. אוקיי, אחלה. כאמור, תודה. טוב, בשמחה. שוב, הפעילות הזאת היא גם, אני אתקן אותה בעקבות הדברים שנתקלנו בהם בשיעור הזה, וגם כאילו כן תהיה לכם מטלה לעשות את הפעילות הזאת במערכת, גם לעשות פעילויות קודמות, אני לא יודעת, אולי תלוי איפה כל מורה נמצא עכשיו, בשלב שהוא נמצא וכולי, אנחנו ככה באמת נעדכן אתכם לגבי הסילבוס, ובאמת הפעילויות שקורות בצורה סינכרונית ואסינכרונית.
טוב, אז בגדול כאילו אפשר באמת למלא את הטופס, אפשר לשאול שאלות, ואפשר גם, כלומר, למלא את הטופס ולהיפרד, וטוב, שיהיה ערב טוב. תודה רבה. שאלה, המטלה, המטלה. לא, סליחה, מה השאלה? השאלה היא איפה נראה את המטלה? אנחנו נעדכן, אני מעריכה בתחילת שבוע הבא. גם את המטלה וכולי, גם את הלוחות זמנים, האם צריך לעשות את זה ככה ממש תוך כמה זמן צריך לענות על המטלה וכולי. יכול להיות שרק עד סוף, אנחנו, שוב פעם, הכל ככה, האפשרות באמת לעשות השתלמות ככה, פשוט פתאום התאפשרה, ואנחנו ככה, יש לנו עוד כמה דברים להשלים. רונית, כן. ברשותך, רק לקחת בחשבון כששמים מטלות כאלה, אין לנו מספיק משאבים בבתי הספר, ואז שתהיה מטלה חלופית לזה. למשל, אני התחלתי במשימה הזאת 10 היום, וממש התקשיתי, כי אין לי מצלמות במחשבים. בסדר גמור, זאת אומרת, נחשוב, כן. טוב, שוב, גם אני אומרת, ההשתלמות זאת הזדמנות ככה באמת להיות יותר מחוברים לשטח, ולשמוע את הבעיות, ולמצוא פתרונות. בקשר זמן ההשתלמות זה יישאר ב8, זה פשוט זמן קשה. אנחנו מקדים את זה, כן, זמן מאוד קשה, גם בשבילי, אנחנו מקדים את זה. כן, מאוד קשה, אנחנו בקושי שורדת. כן. גם השתדלתי מאוד לעשות את זה כאילו באורך הרגיל, ולקצר, בשבילי זאת ההשתלמות השנייה להיום. כמה מפגשים תהיה השתלמות? בגדול אנחנו מדברים על 30 שעות, אבל חלק באמת יהיו אסינכרוניות. תודה, ערב טוב. ערב טוב. שולי, אני לא שומעת. כן, תודה. אולי כדאי להוסיף גם את השקף מהשיעורים הראשונים של למידת מכונה מונחית, שרואים את התהליך של מאגר נתונים מתויגים, אימון, ניבוי, כדי להזכיר להם את זה. אוקיי, מעולה, כן, בהחלט, אני ארשום לי. תודה. טוב. תודה רונית, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. עדיין ממלאים את לילה טוב. שנייה. בסדר גמור. אגב, אני רציתי להגיד לך דוגמה איך אני מסבירה את העניין של האלגוריתם לתלמידים. אני מביאה להם דוגמה מהשפות. בשפות אנחנו מלמדים את התחום של הבעה, ואחד הנושאים שלומדים שם זה כתיבת הוראות או הדרכה להוראות לתהליך מסוים. אוקיי. ושם ממש זה מתבטא איך בונים אלגוריתם. זה עזר לי המון. אוקיי. רונית, תודה רבה, ערב טוב. בבקשה, חמדה, ערב טוב. תודה. תודה רונית, לילה טוב. לילה טוב עבד, ביי. ביי ביי. ביי.
זהו. מאוד תודה, רונית. טוב, ממש, וגם תודה על ההשתתפות, וכאילו ממש אחלה. טוב, קוראים לך בעצם תהני? תהני? תהני, אוקיי, טוב, מעולה. ממש תודה לך. אגב, אני היום שוחררתי מבית חולים והשתתפתי גם, הנה. וואו, טוב, אז אני מקווה שזה בסדר. מעניין אותי מאוד, כן. אוקיי, טוב, אז גם ככה, תרגישי טוב. ממש תודה. טוב. וערב טוב לכולכם. להתראות. ערב טוב. טוב, אז אני חושבת שאני פה סוגרת, אז ערב טוב. ביי ביי.